יש כמה סיפורים שהתחילו בשבעה באוקטובר שממלאים את הלב. אנשים שאתה מביט בהם מהצד ומרוקנים אותך ממילים. היום את ביום אנגר, את לא הולכת. טוב? ביום אנגר היום? אני מתוקפת עלייך. אבל זה טוב. תחיל לך הגלה, תחיל לך יום אנגר. אתם צריכים להבין מה הבחורה הזאת זיהתה. אתם צריכים להבין שהקסם הזה שיש פה, הם הכניסו חיים. זה התחיל בסלון הבית של אורלי רובינזון, כשהיא יושבת עם בנה עידו וביתה עדיה, ומחפשת מה לעשות עם עצמה מרוב דאגה לבן שבצבא. ישבנו מחורפנים מדאגה, ואמרנו, מה נעשה? נעשה בית למשפחות העוטף, זה מה שאנחנו יודעים. אמרנו, נחפש מחסן. בפייסבוק, באינסטגרם, תוך 24 שעות, הגענו לאנגר הזה שהיה ריק, פגשנו את משפחת קרמי פה בכניסה. משפחת קרמי עם הבעלים של המקום. דוב הוא השריף שלנו. דוב פגש את אורלי, לחיצת יד קטנה ולעבודה. שמעת עליה, היא באה, נפגשה איתך וישר כן. אמרת, יאללה, קחו את האנגר? עם הבן שלי ואיתי מיד אמרנו. מיד אנחנו נתנו את המקום. אבל איך הזה? אנחנו בתור... יוצאים מהכלל. כך הרבה משפחות איבדו את הבית באוקטובר. חלקם כבר לא בחיים, חלקם עדיין חטופים, וחלקם עוד אוספים את השברים. אז הם החליטו להרים את פרויקט חזית הבית, לעזור לבנות ולעצב מחדש למי שאין. יש לנו 600 מעצבות פנים מתנדבות במיזם, שמגיעות אל בתי המשפחות, אל הבית הזמני, במטרה לעשות בית. אנחנו מקבלים בעצם מכל עם ישראל תרומות, כשהסלוגן שלנו נורא נורא חשוב, אנחנו תמיד אומרים, תתרום מה לא בא לך לתרום. תרמי מה שהיית רוצה אלייך הביתה. אז אנחנו יכולים לראות פה באמת אוספים של כוסות וסרוויזים, וכשהם מגיעים לפה והם רואים כאלה סרוויזים, הם כל כך יודעים להעריך את זה. אני ממש רואה את הסט הזה פעם ראשונה, הוא הגיע חדש, תראו איזה סט יפה. הכוסות קריסטל שמגיעות אין סוף, 800 משפחות כבר הוציאו מפה, בחרו. זה התחיל מפה לאוזן, מעבודה בדיגיטל של הדיה. ואז התחילו להגיע התרומות, כמויות, דברים שבכלל לא ציפו להם. יש לנו פה את הגופי תאורה, מחלקת מיטות, מיטות יחיד, מיטות זוגיות. פה אפשר לראות את המחלקת אלקטרוניקה, מוצרי חשמל. שמראו בעיניים את הטירוף של עם ישראל. גם הטירוף. פה סאונד, מסכים, הדפסות, שואבים, קיריים חשמליים, קיריים של גז, מאווררים. כל דבר שבעצם משפחה זקוקה לו. תראה, זה למשל, אנחנו לא יודעים מי הביא את זה, ואנחנו לא יודעים מי האומן, וזה משהו נורא נורא חזק, זה מתכתב לנו עם כל מיני דימויים. זאת מחלקת האומנות שלנו. אין משפחה שלא תצא עם אומנות. אנחנו תמיד אומרים להם, קחו את הזמן, תדפדפו. אנחנו נסכים לקבל רק דברים שהם פיין, ברמה שהם נקיים ומכבדים. ואם יש משהו שהוא פצוע או מלוכלך, אתם תראו, יש לנו מחלקת תיקון של רהיטים. כל משפחה נרשמת מראש באתר מיוחד שהוא כאן. אחרי קבלה הם נלקחים לסלון הקטן שהוצב מתרומות ועובדים עם מעצבות. לפעמים שאני זוכרת, יש לנו יותר מיטות יחיד דווקא. מצוין. את רויטל ונועה מקיבוץ ארז אנחנו פוגשים בביקור הראשון שלהם כאן. כשנכנסתם לפה פעם ראשונה, ציפיתם לכזה דבר? לא. לא, נפתח לך. לא, כל מה שקורה פה זה... רגע, עוד לא כאן, זה באמת לא נקלט. 20 איש התארחו אצלם בקיבוץ כשהתחיל התופת. הם הצליחו להימלט בשש בערב. כמעט 4 חודשים הם עם הילדים באכסניית נוער במצפה רמון. עכשיו הם עוברים לקריית גת. תחושות קשות. פתאום להיות בצד שצריך לקבל ובצד ש... אנחנו כל הזמן בחוסר ודאות. אנחנו לא יודעים לכמה זמן, עד מתי יהיה חינוך, לא יהיה חינוך, מתי נחזור, כן נחזור. לא יודעים שום דבר כרגע. נויה וסיגלית עברו השבוע עם המשפחה לגבעת ברנר. בשבעה באוקטובר הן גרו בקיבוץ כיסופים.
היו לנו מחבלים בבית, היינו 25 שעות בממד. לא האמנו שנצא, שנהיה פה. אבל אנחנו פה. הייתי פעם אחת בבית, זה היה נורא. הם השאירו את הבית בצורה מזעזעת, אפילו עשו צרכים בכל מקום. פשוט אתה לא מרגיש בית. וזה היה באמת, הבית, היה לנו בית מדהים, היה לנו בית שבנינו אותו בכל פינה שם, זה שלנו. האמת שקיבלנו מתנה את אורנה, המעצבת שלנו, שבאמת מלווה אותנו חבל על הזמן. אנחנו צריכים סלון, בעיקר ספה. זה בית מחדש? כן, אתה ממש מתחיל מאפס. נכנסנו לבית, אמרנו, יאללה, ארוחת שישי, קנינו את כל המצרכים, מתחילים לבשל. אוי, אין לי קולפן אפילו לתפוחי אדמה. אין איך לפתוח את הבקבוק יין. סמוך לשם פינת כלי הבית. הכל תרומות. כל המדפים מתרוקנים ומתמלאים מחדש. כל בוקר באות מנקות אבק, מסדרות, כי זה לא נעים לקחת כלי שהוא מלוכלך וזה לא מזמין. אני קיבלתי לטפל עכשיו בזוג שהגיע מבארי לאזור ואין להם כלום. בעצם אנחנו מתחילים מאפס. משפחות מגיעות עם כל כך אפס ציפיות, והם כל כך אסירי תודה על זה שאנחנו מסדרים להם בית. זה מבחינתם מחווה שמאוד קשה להיות בצד המקבל, בוא נגיד ככה. מאוד קשה להיות כאילו אתה נזקק, אתה לא ממש נזקק, אבל אתה מתחיל מכלום. זה אני. הדברים האלה, זה אני. זה נותן כוח לראות שאנשים מהמקום הכי נמוך שלנו הצליחו להביא את כל מה שאנחנו צריכים, להנגיש לנו את כל מה שאנחנו צריכים ב-200% פרטיות. מירב עזבה עם משפחתה את נתיב העשרה. ככה נראה הבית שלה היום, כולו פגוע, מכוסה בניילונים כדי שלא ייכנס גשם. אני לא הצלחתי בהתחלה לגעת בדברים. כאילו אתה אומר, מה קורה איתי? אני בת 55, באמצע החיים. יצאתי מהבית עם תיק של סופר, אין לי כלום. אני משאירה את הכל בנתיב העשרה, אני לא רוצה לחזור. והיא פשוט, נתנו פה מגרש, חלנות חלומית, אתה יודע, הם הכניסו לנו חיים. המעטפת הזאת שקיבלנו, פתאום העם ישראל הזה של פעם, שחשבתי שכבר לא קיים, וואלה, אנחנו חזקים. כי בני מעט, אנחנו חזקים. לאחר שהתפנו, הם קיבלו בית במודיעין ועיצבו אותו מהחפצים שנתרמו כאן. אנחנו קיבלנו בית מבן אדם, קולגה של הבת שלי, שעובד איתה באינטל. הוא נתן לנו את הבית לחצי שנה באפס עלות. בית, בית, בית מלא, לא תגיד חדר. מי נותן בית? אנחנו היום, כל אחד מאיתנו נלחם על השקל. יש פה כמויות של מתנדבים. איציק מאבן יהודה מתנדב פה פעמיים בשבוע, מהבוקר עד הערב. יוסי מגיע מקריית ביאלי, לתקן מיטות. כמה זמן אתה פה כבר? חודשיים. איך שמעת? איך שמעתי דרך אחותי, הגענו כאן ונשבנו בקסם. זה התחיל מזה שהתנדבתי לעזור. הוא הביא לנו תרומה מטורפת, ואז הוא ראה את האנגר, והוא פשוט התחיל לבכות. הוא התחיל לבכות, ואני כל הזמן היינו בהלם. התרגשתי מאוד במקום, ההתנדבות, מהאנשים, העשייה. אילן כבר כמה שבועות מוביל כשיש לו זמן את הריהוט מההנגר לדירות החלופיות של מפונים. אני כל פעם שיש לי זמן פנוי, אני מגיע, אני אוסף דברים מאנשים גם. השבוע הוא הגיע לתל אביב, למשפחת שמיר. זה כל פעם מרגש מחדש. את גלעד שמיר צילמנו לפני חודשיים בניר עוז. לא אפתח לפניכם את הדלת, אבל... כן, זה מה שהיה הבית שלנו פה. זה לא הבית שלי, כאילו, אני לא מכיר את המקום הזה. כשאני עזבתי, הוא היה עם להבות, כשאני יצאתי מהדלת של הממד, היה פה לג בעומר, מדורה. אבל בפעם האחרונה שאני ראיתי את הבית שלי, הוא לא היה נראה ככה, אז... אחד הדברים שאני הכי זוכר מתוך זה בממד, זה שמתישהו הם פיזרו פה הכל, והם שפכו את הלגו שהיה לנו. וכאילו, מה, אתם לא יודעים שלא שופכים לגו, אחרי זה דוחים על זה, זה כואב ברגליים.
מחשבות מטומטמות של אנשים שכלואים בממד. תגיד, יהיה כאן לגו? עכשיו, בעזרתה של אביבה מהצוות, הם מתחילים הכל מחדש. כשאני מגיעה למפונים, אז אני תמיד מגיעה עם איזה פרחים. זה לדעתי ממש מסמל בית, כמו שצריך. אני מאוד אוהבת ריכוזיות של הצמחים. 15 דירות הצבתי וריהטתי, והקושי זה באמת, זה הסיפורים מאחורי המשפחה. כי כל זוג מפונים או כל משפחה עם שני ילדים, יש סיפור כבד מאוד, מאוד קשה. אני אומרת, אני מנסה לתת להם באמת את תחושת הבית המקסימלית, באמת, בדברים שיעטפו אותם, אבל השיקום מתחיל עכשיו. יש מחשבות אם חוזרים או לא חוזרים? התשובה הראשונה תהיה לא חוזרים. התשובה השנייה תהיה כנראה לא חוזרים. אנחנו לא יודעים. אנחנו עוד מחכים לחטופים, מחכים לשני האחיינים שלי שיחזרו. דולב יהוד, רבל יהוד, כן. כשמביטים מהצד בחיים החדשים של המשפחות, בתרומות, בריהוט, בכלים, רואים שאנשים תרמו דברים שחשובים להם, דברים מכבדים. אבל גם זה מתמעט. יש לנו עוד 1,000 משפחות שמחכות להגיע לאנגר, משפחות שרק עכשיו יוצאות מהמלונות למעונות זמניים או קבועים, שהם צריכים לעשות בית. אנחנו צריכים להמשיך לגייס תרומות, שטיחים, מיטות, ספות, כל דבר, להמשיך להזרים, כי היקפי התרומות קצת ירדו בתקופה האחרונה. הרגעים היפים של הנתינה האינסופית שיצר האסון הגדול נותנים תקווה. תקווה שהסיפור המרגש של חזית הבית וההנגר הזה לא ייגמר, והשיקום של מה שנהרס יהיה אולי קשה קצת פחות.